המשחק הזה אספרגוס. אחרי שאני לא משחק אתכם מההתחלה. פשוט שאם הייתי משחק אתכם מההתחלה הייתי משתעממים. אני אשחק עם נכון שהיא נראית בימבה. היא נראית לכם בימבה. אתם עונת סתם. למה אני לא איתה? צריך לקנות אותה. 12,000. בום! בום! זה עוד עשיתי רק בהתחלה כשאני מתחמם. אני אוהב להתחמם אם להרוס את המכונית. We are the champions. אני אפילו לא מתאמץ. כן, וחלק קשה. הם צריכים להיזהר. זה מכונית שכולם מכנים בימבה. בגלל זה אמרתי, אתם לא תצטערו על מה שאמרתם. כי ראיתם איזה טיל היא עושה? אני אפילו לא מתאמץ. הנה, אני לא נוגע במקלדת. כולם אומרים לי, גיל, איזה מכונית מאפנה יש לך, מה אתה גרוע, מה אתה משחק איתה? הנה, אז זה מה שאני אומר לכם. תאכלו אצבע שלישית. כן. וכאן נגמר המשחק הראשון, שאפילו לא הייתי צריך להתאמץ בשבילו. זה פשוט עצוב. פשוט עצוב. לא, זה עצוב. שיחקתי בעולם הזה רק משחק אחד, לקחתי בו מקום שני. סתם מקום ראשון. זה קשה, כי אתה לא מצליח. שאתה מצליח לעשות את הכוכב האחרון. אני לא חושב שזה אפשרי עכשיו לעשות את זה. מה? רגע. אני באמצע משחק. אני אשחק בשיטה שכולם מכנים הבום.
אוי, נו, זה האזור הכי שנוא אליי בעולם. הנה, בגלל זה. טוב, אני לא אשחק איתכם בשיטה שכולם הכי אוהבים שאני משחק איתה, שזוהי שיטת הבום. תן לי שאני בלי מהירות עכשיו. נו, אתם רציניים איתי? או, יא! יותר מדי פראות. בואו נשחק עכשיו איתכם בשיטה שאני קורא לה הסטיקי. למה הסטיקי? כי אף כן, נתנגש איתה, אבל אני אוהב להגיד סטיקי, אז סטיקי. טוב, לא מתאים לי. שיטת הבומבום היא לא שיטה טובה. אני הולך על שיטת אללה אכבר. שיטה הכי טובה בעולם. שיטה שקוראים לה אללה אכבר. בום. אין לי מהירות, זה לא טוב. ז'ני בימבה. אז תחשוב שנית. יודעים למה? אני אמרתי תחשוב שנית בגלל זה. מקום אחרון, מקום אחרון, מקום אחד לפני אחרון. אז במשחק האחרון שזה כאן, אני הולך לעשות את זה עם מכונת אחרת. נלך עליה כי אני קורא לה הרומבה. למה הרומבה? כי אני אוהב להגיד רומבה. יש שמות שאין להם סיבה, שאין סיבה למה נתתי להם אותם. זו רונד שאני מאוד אוהב, יחסית. זו השנייה הכי אהובה עליי, כי היא טובה מאוד בפניות, ככה וככה. יום עשה ליום בס. אבל היא לא יחסית מהירה. We are the champion, my living together. We are the champion, my living together. As we are the champions. יאי. באנר. אני הולך על שיטת הבאנר ושיטת היכול כפי יכולתך. למה אני קורא לה ככה? בגלל זה. בגלל שאני אוהב לאכול מכוניות. כאילו, לא מכוניות אמיתיות, אני לא...
הבנזין זה לא... נגיד לכל מכונית זה לא נשמע טוב. אף אחד לא יעקוף אותי. נקודה. היי. ביי חללית שעושה באגים. בעיה אצלה שיש לה רק 2 גזזים והם יחסית חלשים. אני אוהבת שיטת הקיזוז. זוהי שיטת האילוז. למה כאילו זה רע לי אותה? ביי ביי, and we know it. ואני אוהבת שיטת האילוז, כי אילוז זה אילוז. ואף אחד לא ייקח את הרעיון הזה, כאילו זה רע לי אותה. למה, ומה זה הרעיון הזה? הרעיון הוא, תשמרו על... and we know it. תערבבו את כל השיטות ביחד. משחק אחד. הלאה, סחטיש. כולם חפרו לי על זה כל כך הרבה זמן. אבל זה הולך לעבוד. אני הולך לקנות ולחזור לזה. טוב, אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ואני מקווה מאוד שתמשיכו לענות מהצדעות, ועכשיו תוכלו לחזור לפרק הבא.